מייסדי מדינת ישראל ייסדו אותה על הבסיס של מדינה יהודית ודמוקרטית. אני נשאל הרבה פעמים, האם יש אפשרות לשני הדברים האלה לדור בכפיפה אחת, יהודית ודמוקרטית? אז אני עונה, אומר לא. יהודית, על פי התורה ועל פי ההלכה, היא לא בהכרח דמוקרטית. התורה אינה דמוקרטית. התורה מכריחה אותך, כופה אותך, מבקשת ממך. אז איך ידורו היהודית והדמוקרטית בכפיפה אחת? התשובה היא אנחנו. אנחנו הרבנים. אם נשכיל, אם נדע, להשתמש בכלים ההלכתיים הנמצאים במסגרת ההלכה האורתודוקסית והשולחן ערוך, על מנת להביא לידי כך, עד כמה שנוכל, לא תמיד נוכל, אבל עד כמה שנוכל, לחבר ולפתור את הבעיות ולא לייצר בעיות, אז נוכל להיות במדינה יהודית ודמוקרטית.